סלולרי לי סוגר לך פינה, מעבדת סלולר זולה ואמינה בשרון. לפני כל עבודה עומד מולך אדם. אנו מקפידים על אופן עבודה ישיר, שקוף וברור, בזמן התיקון וגם לאחריו. סלולרי לי חרתה על דגלה את סמל האמינות. השירות שלנו יפתיע אתכם לטובה, ואלה לא סתם מילים. קראו חוות דעת אמיתיות של לקוחותינו באתרים המובילים בישראל. סלולרי לי סוגר לך פינה, מעבדת סלולר זולה ואמינה בשרון. חפשו סלולרי לי סוגר לך פינה בפייסבוק ובגוגל.